أني هقي بير راعني بشبت عبرته وتينها غبي ولاخ حوشخ بالأور أخبي أشوب يا فوخ يدو كل هيوم بالله بسري بعري شبار عتمتاي بنا علي فيقف روش وتلقى بما حشكيم هو شباني كمت علام قدار بعدي بلو اتيخ بيدني حشتي قام كي ازعاق بشبيع ستمت في التي قدار درخي بغزي نتيب وتاي عبا دوب قربه لي قريب مستريم درخاي سرير ويفشحيني سماني شميم ترخشتو بيتسيبيني كما اضطر لحيم הביא בחיליותיי בני אשפתו, הייתי שיחוק לכל עמי נרינתם כל היום, הסביעני במרורים, הרבני לענה, ויגריס בחצץ שיניי, הכפישני באפר ותזנח משלום נפשי נשיתי טובה ואומר אבד נצחי ותאכלתי מאדוני זכור עוני ומרודי לענה זכור תזכור ותשוח עליי נפשי זאת אשיב אל ליבי על כן אוחיל חסדי אדוני כי לא תאמנו כי לא חלו רחמם חדשים לבקרים רבה אמונתך חלכי אדוני אמרה נפשי על כן אוחיל לו טוב אדוני לקובב לנפש תדרשנו טוב ויחיל ודומם לתשועת אדוני טוב לגבר כסעול בנעוריו ישב בדד וידום כי נטל עליו יתן בעפר פיהו אולי יש תקווה יתן למכהו לחי יסבע בחרפה כי לא יזנח לעולם אדוני כי אם הורה וריחם כרוב חסדיו כי לא עינה מליבו ויגה בני איש לדכא תחת רגליו כל אסיר הארץ
להטות משפט גבר נגד פני עליון, לעוות אדם בריבו. אדוני לא ראה. מזה אמר ותהי אדוני לא ציווה, מפי עליון לא תצא הרעות והטוב, ויתאונן אדם חי גבר על חטאיו. נחפשה דרכנו ונחקורה ונשוב עד אדוני. נישא לבבנו אל כפיים, אל אל בשמיים. נחנו פשענו מרינו, אתה לא סלחת. סקוטה באף ותרדפנו, הרגת לא חמלת. סקוטה וענן לך מעבור תפילה, שחי ומאוס תשימנו בקרב העמים. פצו עלינו פיהם כל אויבינו, פחד ופחד היה לנו, השט והשבר. פלגי מים תרד עיני על שבר בת עמי. עיני נגרה ולא תדמה מעין הפוגות, עד ישקיף וירא אדוני משמיים. עיני עוללה לנפשי מכל בנות עירי. סוד צדוני כציפור אויבי חינם, צמתו בבור חיי וידו אבן בי, צפו מים על ראשי, אמרתי נחזרתי. קראתי שמך אדוני מבור תחתיות, קולי שמעת אל תעלם אוזניך לרווחתי לשבעתי. קרבת ביום אקראיך אמרת אל תירא, רבת אדוני ריבי נפשי גאלת חיי. ראית אדוני עבדתי שופט משפטי, ראית כל נקמתם כל מחשבותם לי. שמעת חרפתם אדוני, כל מחשבותם עליי. שפתי קמי והריונם עליי כל היום, שבתם וקימתם הביתה
אני מנגינתם. תשיב להם גמול אדוני כמעשה ידיהם. תיתן להם רינת לב תעלתך להם. תרדוף באף ותשמידם מתחת שמי אדוני.